שלום, שבת שלום, וחג שמח לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. ההתוועדות הנוצי וכל ההתוועדות שעשינו לפני, וגם כל ההתוועדות שבשבת עשו משברך, נעשרחי, כולם יהיו מוקדשים לרפואת שיר הבת יהודית חיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות שלנו עשה בסודות שזו התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שזו התוועדות של סבן שמתחברת עם שבי של פסח, סבת פרסות שמיני שמתחבר עם שבי של פסח, זה גם התוועדות לכבוד המנוי ה-613 שלנו, המנוי התרי"ג שלנו, של הבית חב"ד הווירטואלי. וכמו שאמרנו, שההתוועדות הזאת זה התוועדות לכבוד שביעית של פסח גם. ומה בעצם קרה בין שביעית של פסח? אז כמובן שחוץ מזה שעושים את תעודת משיח, זה הוראה של הבעל שם טוב לעשות בין שביעית לפסח אחרי מנחה בצהריים את סעודת משיח. אז כמו שאמרנו, שההתוועדות הזאת זה גם התוועדות של ערב סבת פרסת מיני. וגם התוועדות של המנוי התרי"ג שלנו, שברוך השם זכינו לתרי"ג מנויים, ואנחנו נמצאים כרגע בדרך הכי בטוחה ומהירה בעזרת השם, אם אתם כמובן תשתפו ותעבירו הלאה. אז בעזרת השם יתברך נגיע ל-770 מנויים בבית חב"ד וירטואלי שלנו. ופורטו כמה בקדמות נפל נבנגבו, ופורטו כמה בקדמות נפל נבנגבו, ופורטו
ובעצם החסידים ברוסיה עד בזמן של הקומוניסטים, אז כמובן שכולם פחדו שם חוץ מחסידי חב"ד. החב"דניקים שם הם לא פחדו מכלום והם העדיפו למות. ולכבוד המנוי התרי"ג שלנו, יש לנו כמה וכמה סיפורים לספר לכבוד המנויים החדשים. הסיפור הראשון זה קשור דווקא לעכשיו. אז כמו שאמרנו בהתוודות הקודמת שעשינו בערב שבת הגודל, וכל מי שרוצה לראות כמובן מוזמן בשמחה להיכנס ולרשום כמובן. אז כמו שאמרנו, אז בהתוודות הקודמת אז הרבי הוא היה שקוד של ברוכה. מה זאת אומרת קוד של ברוכה? קוד של ברוכה זה שהוא היה קודם כל עושה מתוועדות איתו, אחר כך בסוף ההתוועדות עבדו לי, אחר כך בסוף אחר כך אחרי עבדו לי, אז הוא היה מחלק לכולם מהיין ואז שומרים ומערבבים את עימות יין כזה, אז מערבבים ומערבבים. אז
זה היה בנות של שמינית של פסח, האחרון של פסח. אם אני לא טועה, זה היה באחרון של פסח. והרבי הוא עושה כל מה שאמרנו. והחזן הוא הביא גם את הבת שלו, שגם כן תזכה לקבל כוסר ברוכה מידי הרבי, מידי הרבי, מידי ארון בני ישראל. גם כן ב... והחזן התחיל לשיר אחד מי יודע ברוסית. וגם הבת הצטרפה אליו. וכמובן זה לא כל כך בסדר לשמוע בת ששרה. אמנם היום במודות נכן לצערנו, אבל בתכלת זה לא טוב. וגם שרה הבת. והרבי אמר להגיד לרב גרונר בעדינות, כדי שלא תבל חס וסולים, להגיד לה בעדינות שתמחה כפיים, ואני צריכה לתעזור לאבא שלה. טוב, תודה למחה כפיים. ואז הרבי יצר את הכל. לפני זה, במקום שהרבי יסק עליה, למה את מפריעה לי, ולמה את עשית לי, ולמה את עושה לי. הרי הוא היה באמצע החלוקה. אבל הרבי יצר את כל החלוקה, ותהיה לכן לבת הזאת, הוא מחא את הכפיים. הרבי, זה הציפור הראשון. עכשיו נדבר על מה בעצם קרה בין שביעי של פסח, ואז אחרי זה עוד שתי סיפורים. אז בעצם בין שביעי של פסח, אז אחרי שבני ישראל הם הלכו ממצרים כבר, אז הם הגיעו לים סוף. וכל אחד התחלק לקבוצה אחרת. היו כאלה שאמרו, עדיף לנו לחזור למצרים. למה? כי במצרים היה אוכל טוב. במצרים היה והיה והיה והיה. והיו כאלה שאמרו, עדיף לנו כבר, עדיף לנו. היו כאלה שאמרו, עדיף לחזור למצרים. והיו כאלה שאמרו, עדיף. עדיף לטבוע בים
בקיצור הם התחלקו לארבע קבוצות וכל אחד אמר ומשה רבינו הוא התפלל לקדוש ברוך הוא מה לעשות עכשיו במצב הזה והקדוש ברוך הוא אמר לו מה אתה צועק תרים את היד עם המקל על המים ואז המים יבחו טוב אז הם אבל לפני זה נחשון בן עמינדב הוא היה הראשון שקפץ למים והמים הגיעו לו עד לאף ואז אומרת רבינו התפלל לקדוש ברוך הוא ואז הוא אמר לו תרים את היד והמים יפרחו וזה מה שקרה באמת המים הם נרחו לשתיים וככה בני ישראל עברו אבל מתי תעמיד שרים הם קלטו את זה שבני ישראלים עוברים הם אמרו גם אנחנו נעבור ונשיג אותם וניקח מהם את כל הכסף שהם גנבו לנו ונחזור אותם להיות עבדים אבל האדמה היא ניתה רותחת וזה פגע בגלגלים וברגליים של הסוסים ואז הם התהפכו ואז מתאים שהיהודי האחרון שעבר אז המין שהיה לשוני נכנס ועד כמובן שכולם אחריו עד שהקדוש ברוך הוא החזיר את המים אליהם וזה מה שבעצם קרה בין שביעי של פסח עכשיו הסיפור השני שפעם אחת נער בר מצווה הגיע אל הרבי והרבי הוא שאל אותו הוא דיבר איתו על הקבוצת כדורגל שהוא אוהב הוא שאל אותו איזה כדורגל אתה אוהב אז הוא אמר בייסבול ואז הוא שאל אותו מה אתה מעדיף להיות שחקן שזה בפנים או להיות ניצב ולראות אותו את הכל מבחוץ אז הוא אמר כמובן שעדיף להיות שחקן ובפנים ועם כולם אז הוא אמר לו ככה זה בחיים האמיתיים אתה עכשיו נהיית בר מצווה עכשיו גם הנפש הבעמית היא נכנסת לך אז אתה צריך להחליט מה אתה רוצה וזה קרה כמה וכמה פעמים והוא גדל ואז היו לו כמה החלטות ואז הוא נזכר במה שווה ואמר וזה שינה את ההחלטות שלו וזה הסיפור השני. הסיפור השני זה
עם דין שהדבר הכי גדול בעולם זה לתת למישהו אחר טובה. הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. אז רבי שלמה קרליבך, הוא פעם אחת הלך בתל אביב, והוא ראה יהודי זקן שמנקה את הרחוב. כל הגוף שלו היה כפוף, היה מפורק, אבל הייתה לו שכינה על הפנים שלו. והוא אמר לו, שלום עליכם יהודי, ואז הוא אמר לו, עליכם שולם. ואז שאל אותו, איפה אתה? איפה באת? אז אמר, אני הגעתי מפרסנה. ואז הוא עלה בהלם. למה? כי זו פעם ראשונה שפגעת מישהו מפרסנה. ואז אמר, ואני שואל אותו, תגיד, האם אתה מכיר את רבי שלונימוס קלמן? ואדם אמר לו, כן, אני למדתי לו בכל הילדות שלי, ובגיל 7 אני שלח אותי לאושוויץ. חשבו שאני בן 17. ואז הוא המשיך לנקות את הרחוב. ואז הוא אמר לו, את הקבלת סבין שעשיני עם הרבי, עם הרבי מפיאטרנה, אין לי איך לתאר לך. היינו כל הילדים רכבנו מסביבו. ואז הוא אמר שכל פעם שהוא רצה למות, אז הוא נזכר שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם, וכל הפעמים שהוא רגיש בודד, גם בזמן של השואה וגם אחרי השואה. אז הוא שמע את הקול של הרבי מפי הסנה, שאמר לו, הוא היה אומר להם ככה, קינדר לך, תאירני שקינדר לך, ילדים קטנים ויקרים ומתוקים, תזכרו תמיד, וגם אתם, כל מי שבעזרת השם יצפה בפברנגן הזה, תזכרו תמיד שהדבר הכי גדול בעולם, מה? עוד פעם, הדבר הכי גדול בעולם, מה זה? פעם שלישית, הדבר הכי גדול בעולם זה לעשות
טובות למישהו אחר. ותזכרו את זה, שהדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת שלנו. התוועדות ערב סבת וערב שבי של פסח. והתוועדות לכבוד המנוי התרי"ג שלנו. בתקווה גדולה. שעוד עכשיו. יש מחלוקת. בגמרא עם המשיח ומותר לו להגיע בערב סבת. אז הרבי אומר שמותר לו. אז עוד עכשיו בערב סבת. עוד היום בערב נשכה כולנו ביחד. להתוועד עם הרבי בעיר הקודש שזה בירושלים ובער הקודש שזה בער הבית ובבית המקדוש השלישי ותכף מיד מאמין לחיים ולברוכים.